שלום תלמידים יקרים אנחנו ממשיכים לתענית פרק ב משנה ז' תראו כמה משנות כבר למדנו מרחוק נקווה שבעזרת השם ניפגש אולי בשבוע הבא בבית הספר בכל אופן אנחנו היום ממשיכים את הנושא של המקדש אוקיי ואנשי משמר והיום אנחנו נדבר על איסור שתיית יין כביסה ותספורת לשוהים במקדש אז לפני שנלמד את המשנה יש כמה דברים שצריך לסגור קודם כל מושגים שאולי אתם כבר שכחתם, אנשי משמר, אנשי בית אב ואנשי מעמד. אז אנחנו יודעים שהיו משמרות כהונה, 24 משמרות כהונה. כל משמר היה עולה לעבוד את עבודת המקדש לשבוע אחד, יוצא שכל משמר היה משרת במקדש פעמיים בשנה. אוקיי? כי אם תחשבו. אתם יודעים מה? אולי נעשה לכם את הגרף הזה שנושא בכיתה בדרך כלל על הלוח. אני אעשה את זה. למרות שלא שמתי במצגת אני אכין את זה שנייה. אוקיי, okay, אז אנחנו חזרנו לעניינים. טוב, אז בואו נגיד אה, שזה חודשי השנה, תשרי חשוון כסלו טבת וכולי, ובכל חודש, כפי שאנחנו יודעים, יש ארבעה שבועות, סבבה? אז אנחנו רואים תשרי ארבעה שבועות, חשוון, כל אחד ארבעה שבועות, רואים שבעצם בשישה חודשים, חצי שנה, יש לנו עשרים וארבע שבועות, אוקיי? Okay? ואמרנו שמשמר הכהונה, משמרת תחת, הולכת לשבוע שלם. זאת אומרת שבעצם יוצא, כמו שאמרנו, שבשנה שלמה, שזה 12 חודשים, כל משמר נותן שבועיים, פעם בחצי שנה, שבוע שלם. אוקיי, בואו נגיד שאני משמר 12, יש להם שמות, אז אני גם בחודש כסלו וגם בחודש סיוון, אוקיי? שבוע שלם. אז בואו נחזור את ליליון. בסדר, היו 24 משמרות כהונה, כל משמר היה עולה לעבוד את עבודות המקדש לשבוע, יוצא שכל משמר היה משרת המקדש פעמיים בשנה. אוקיי, רואים את זה פה עוד פעם למי שפספס. אה, אוקיי, משמר העשירי, פעמיים בשנה. למה? כי בחצי שנה יש 24 שבועות. רואים את זה פה בצורה מאוד יפה וברורה. עכשיו, אנש... כל משמר היה מורכב מאנשי בית אב. המשמר היה מחולק לבתי אב, בכל יום היה משרת בפועל בית אב אחר. שאר אנשי המשמר היו מוכנים למקרה שתהיה הרבה עבודה ויזדקקו לעזרתם. אוקיי, אז המשמרות האלה, בואו נגיד משמר אה, 12 שמגיע עכשיו לבית המקדש, לא משרתים כל הכוהנים ביחד, אלא בעצם בכל יום, יום ראשון בית אב אחד, יום שני בית אב אחר. טוב, אז מה, עוש? מה עושים שאר אנשי המשמר בזמן שבית אב מסוים עכשיו הוא משרת? אז התשובה היא שהם נמצאים שם, אבל הם כן מוכנים בכוננות כדי לעזור במידה ויצטרכו את עזרתם. אם תהיה עבודה רבה במקדש ויצטרכו עוד כוח אדם, אז אנשי המשמר האחרים מיד באים לעזור. אז אנחנו מגיעים למושג השלישי שהוא מושג חדש לשיעור שלנו, אנשי מעמד. כשאדם צריך להביא קורבן, הוא צריך להגיע עם הקורבן ולא לשלוח אותו על ידי שליח. זה נקרא לעמוד על הקורבן. גם בקורבנות ציבור יש חובה כזו. לכן היו נציגים מעם ישראל שעלו למקדש לשבוע כדי לעמוד על הקורבן ולהתפלל שיתקבל ברצון. אז אנשים האלה נקראים אנשי מעמד כי כן הם באים ועומדים על הקורבן, שזה בעצם, כשנותנים קורבן כך צריך לעשות, והם גם כן. באים למקדש, הם צריכים, אומנם הם לא כהנים, הם לא נכנסים פנימה, אבל הם כן היו צריכים, לא רק נכנסים פנימה, הכוונה ממש לחצר, אבל הם היו צריכים לעמוד על המקדש, על הקורבן, להתפלל שיתקבל ברצון. עוד דבר, אז זה שלושה מושגים שמופיעים במשנה שחשוב שנבין, לפני שבכלל קוראים את המשנה, שנבין על מי מדובר. אבל יש עוד דבר אחד קטן, וזה איסור שתיית יין. אנחנו מכירים מספר ויקרא, סליחה. מכירים מספר ויקרא את העניין הזה, של, את הסיפור של נדב ואביהו שהקריבו אה, אש שרה ובאה אש ואכלה אותם והם מתו אה, ואז הקדוש ברוך הוא אה, אומר, אה, משה לאהרון אומר אה, וכולי וכולי וידום אהרון בקיצור מיד אחר כך הקדוש ברוך הוא אומר לאהרון לה, לה, כך וידבר השם אל אהרון לאמור יין ושיכר אל טשט עתה ובניך איתך בבואכם אל אוהל מועד ולא תמותו דרך אגב, מכאן למדו הפרשנים שאולי אולי הסיבה, האש הזרה כל הזו, הסיבה של זה שהם נכנסו בעצם שטויי למקדש. יש, למשכן יש כאלה שאומרים שזה היה החטא שלהם. בכל אופן, חוקתו למדורותיכם, לא עבדי בין קודש ובנכל, ובין החול, ובין הטמא ובין הטהור, ולהורות את בני ישראל את כל החוקים אשר דיבר השם אליהם ביד משה. אוקיי, אז יש פה ציווי שאסור להיכנס שטויי יין למקדש. אוקיי? עכשיו אפשר להתחיל את המשנה שלנו. אומרת המשנה, אנשי משמר מותרים לשתות יין בלילות, אבל לא בימים. ואנשי בית אב לא ביום ולא בלילה. למה? כמו שאמרנו, אנשי בית אב זה היום התורנות שלהם, הם צריכים לעבוד גם ביום וגם בלילה, והם לא יוכלו להיכן לעבוד אם הם ישתו יין. אנשי משמר לעומת זאת הם רק רזרבה, הם רק uh, נמצאים שם במקרה שצריך את עזרתם. אז אנשי המשמר מותר משתות יין בלילות, כי בלילות לא ישתרו את העזרה שלהם, לא מקריבים קורבנות בלילה. בלילה רק שורפים את השאריות ולא צריך עזרה בזה, זה פשוט שמים הכל על המזבח שיישרף. אבל בימים שצריך את העזרה שלהם, אז אסור להם לשתות יין, יין בימים. זה הרישא, מאוד פשוט. אחרי שהסברנו, זה מאוד פשוט. אנשי משמר ואנשי מעמד, מושג חדש, אנשי מעמד, אסורים מלספר ומלכבס, ובחמישים מותרין מפני כבוד השבת. אז אסור להם לספר ולכבס את הבגדים, בגלל שזה בעצם תקנה של חכמים. חכמים אמרו, רגע, אנחנו רוצים שהכוהנים ואנשי המשמר, אנשי המעמד שמגיעים, יבואו כבר מסודרים, יבואו נקיים, אז איך נעשה את זה? אם נגיד להם שאסור להם לעשות את זה כבר קודם, שאסור להם לעשות את זה בפתח המקדש, אז הם יעשו את זה קודם ואז הם יבואו מסודרים. דרך אגב, יש הלכה כיום שנוהגת שמאותה סיבה בדיוק אסור לספר ולכבס. נסו לחשוב על זה, אנחנו נדבר על זה בהמשך. אם לא דיברתי על זה, אז תבקשו <laughs> מה מורה תהילה לשלוח לי הודעה ואני אשלח לכם למה התכוונתי. אלא אם כן כבר כמובן עליתם על זה לבד. אנחנו ממשיכים. אוקיי. התורה עשרה, על יין של חלטש, והוא גם הביא את הפסוק שלנו מפרק י. אנשי בתאיו הקריבו את הקורבנות ביום, ובמשך הלילה שרפו את שנותר על המזבח. לכן אסור להם לשתות יין לא ביום ולא בלילה. אנשי המשמר צריכים להיות מוכנים להגיש עזרה בהקרבה במשך היום, אך בלילה לא היו זקוקים לעזרתם. לכן ביום היו אסורים בשתיית יין, ובלילה היו מותרים. אפשר לעצור את השיעור, לענות נכון או לא נכון, אני בכל מקרה עונה. רק, בית אב, רק אנשי בית אב עבדו ביום ובלילה? נכון. כל אנשי המשמר עבדו ביום ובלילה? לא נכון. רק לאנשי בית האב היה אסור לשתות יין ביום? נכון. אנשי המשמר עזרו ביום לאנשי בית האב, אם היה צורך? גם זה נכון. סליחה, אוי ואבוי לי. רק לאנשי בית"ר הצורך שלטתי היום, לא נכון, לא נכון, מה פתאום. וגם אנשי משמר, אוי ואבוי, נתבלבלתי בעצמי. סליחה. מקווה שתלמידות פה קפצו, ובאמת, <laughs> מהבלבול הזה. טוב. ושוב שלום לכם, בפעם הקודמת ראיינו איש משמר, היום נראיין איש מעמד. שלום לך אדוני, מהו תפקידך בבית המקדש? אנשי המעמד הם קבוצה של נציגי ציבור. תפקידנו להתפלל לפני השם שקורבנות הציבור יתקבלו ברצון. ומה פירוש הכינוי שלכם, אנשי מעמד? <אח> כיוון שאנחנו עומדים ומתפללים, ניתן לנו הכינוי אנשי מעמד. בבית המקדש מקריבים קורבנות ששייכים לכל הציבור. כיוון שלא כל הציבור יכול להיות כל יום בבית המקדש, שולחים נציגים להיות נוכחים בזמן הקרבת הקורבן. תודה לך על המידע החשוב והמעניין. אנא המשיכו במשימתכם החשובה. אז בואו נראה את הציורים, ונחליט איזה ציור מתאר כל קבוצה, אפשר לעצור את השיעור ולעשות את זה יחד עם התלמידים, או... פסוט לעשות, לעשות את זה איתי אז בואו נראה מה אנשי משמר מה אנשי בית אב ומה אנשי מעמד בואו נראה פה רואים שהם שותים יין בלילה פה רואים שהם מתפללים מאי רצון שהגורבן יתקבל ברצון ופה הם אומרים הלילה אסור לנו לשתות יין הם שותים יין בלילה והם לא שותים יין בלילה אני מקווה שכבר עניתם אז אלה כמובן אנשי משמר שמותרים בשתיית יין בלילה אלה אנשי מעמד שאסור להם לשתות אה, יין גם ביום וגם בלילה ואלה כמובן וואו. אלה אנשי בית אב ואלה אנשי מעמד סליחה מקליטים בשיעורים בשעות מאחרות וזה מה שקורה, הראש כבר לא מחובר כמו שצריך לגור, לזה. טוב. אנו שוב איתכם צופים יקרים, איתנו איש המעמד ואנו מוריינים לשמוע מפיו פרט מפתיע שהתגלה לנו. ובכן, <coughs> הכהנים ונשה המעמד אסור להסתפר ולכבס את הבגדים שלהם במהלך השבוע שבוע ירדו במקדש. <coughs> מדוע? המטרה היא לגרום להם להסתפר ולכבס את הבגדים לפני הגעתם למקדש. כדי שלא יגיעו למקדש במראה לא מכובד. ומה קורה ביום חמישי? ביום חמישי מותר להם לספר את שערם שגדל ולחפש את הבגדים שהתלכלכו במהלך השבוע מפני כבוד השבת. תודה רבה לך איש מעמד שהסכמת לשוב ולהתראיין. תודה לך. אני מקווה שהקולות היו משכנעים. טוב, המשכנו. אז בואו נראה מה המשפט הנכון. אפשר לקרוא, לעצור את השיעור, לקרוא, להחליט יחד מה המשפט הנכון, אנחנו נעשה את זה עכשיו ביחד. הכוהנים ואנשי המעמד הסתפרו וכיבסו את בגדיהם לאחר שהגיעו למקדש, אך לא עשו זאת ביום חמישי מפני כבוד השבת. <coughs> עשו את זה לפני. הכוהנים ואנשי המעמד הסתפרו וכיבסו את בגדיהם לפני שהגיעו למקדש, והיו רשאים לעשות, לעשות זאת שוב לא נכון. ביום חמישי. וי. הכוהנים ואנשי המעמד הסתפרו וכיבסו את בגדיהם אנשי משמר ואנשי מעמד לא הסתפרו ולא כיבסו בגדיהם במשך ימות השבוע שבו עבדו במקדש, אך בימי חמישי הם הסתפרו והתגלחו לכבוד שבת. אילו פעולות יחידות אתם מושכים לכבוד שבת? שאלה חשובה מאוד. אוקיי, אנחנו צריכים לכבד את השבת, כל אחד ואחד יעשה משהו. אוקיי, אפילו מסופר על רבנים גדולים שהיו להם אפילו אנשים משרתים בבית, אבל עדיין הם הקפידו מאוד למלוח את הדגים, להכין את הנרות, לעשות איזה משהו לכבוד שבת, וכל המרבה הרי זה משובח. <coughs> לסיכום, נקרא את המשנה שוב, בלי עזרה, וניתן לכם להעתיק למחברת, אני יודע שאתם מאוד מאוד אוהבים, אז בואו נחזור למשנה. אנשי משמר מותר משצות יין בלילות, אבל לא בימים, ואנשי בית אב לא ביום ולא בלילה. אנשי משמר ואנשי מעמד אסורים מלספר ומלכבס, ובחמישים מותרים מפני כבוד השבת. אז אני מניח שהבנתם עכשיו הכל, אני רק מבקש להעתיק למחברת את זה, וגם את זה, המצגת הזאת מצורפת לשיעור בתיאור הסרטון, אז אפשר גם להשתמש בזה, או פשוט לעצור את הסרטון, ואז להעביר ולעצור עוד פעם. אז נאחל לכם כל טוב, תודה רבה שלמדתם איתי, וניפגש בעזרת השם בשיעור הבא. להתראות!